היי חברים, מה קורה? ואתם פשוט לא מבינים מה מצאתי. מצאתי חנות פורטנייט עם מחירי הוויבקס בין הכי נמוכים בארץ. אתם לא מבינים איזה מחירים מטורפים הם שמים שם. המחירים אני עכשיו אציג לכם אותם על המסך, וכמו שניתן לראות, אימאלה ואבאלה, שירות בגז, מהיר, אחלה של גברים. כמובן שהם לג'יט לכל מי שחושש. בואו ונראה לכם עכשיו טיפה פידבקים מאשר הדיסקורד שלהם. כמובן שיש להם עוד מלא פידבקים, ברוך השם, וזה רק חלק מהם. הלינק נשרת נמצא בתיאור, סבבה? אז כולם להיכנס, חברים יקרים, וכמובן שכל מי ששם את הקוד שלי בשופ ומצלם לשרת, מקבל רול מיוחד בשרת שאיתו אפשר להיכנס להגרלות של הוויבקס. כמו שניתן לראות על המסך, אלו הגרלות האחרונות שהיו, אז שווה לכם יותר חברים להיכנס לשרת דיסקורד שנמצא בתיאור.